אני חושש להיכנס לכלא, בגלל התנאים הפיזיים והנפשיים והעובדה שלא עשיתי שום דבר כזה לפני. אבל אני חושב שבגלל האמונה שלי בצדקת דרכי, אז שאני אצליח לעבור את זה. אני ערן אביב, אני בן 19. מחר אני אסרב להתגייס מטעמי מצפון בגלל התנגדותי לקחת חלק בכיבוש, וככל הנראה אכנס לכלא. הסירוב שלי הוא לא סירוב מוחלט להשתתף בה בארגון שנקרא צבא הגנה לישראל, הוא סירוב לקחת חלק בכיבוש, חלק פעיל בכיבוש. אז בגלל שהכיבוש הוא חלק אינטגרלי מהצבא כיום אחרי 54 שנים, אני לא חושב שבאמת אפשר לעשות שירות מלא בלי לקחת חלק בכיבוש. מאז שאני מאוד קטן, התעניינתי באקטואליה ובחדשות. נחשפתי לסכסוך הישראלי-פלסטיני בעיקר במהלך שני סבבים של ישראל מול הרצועה, של צוק איתן ועמוד ענן. ואז בעצם הועלו לי הרבה שאלות על מי הם בעצם הפלסטינים ולמה כל זה קורה. התחלתי הרבה יותר לקרוא ספרים ומאמרים על הכיבוש ולהיכנס אפילו יותר לעומק. התקלתי בסרטונים כמו שאני עושה עכשיו, ובכלל הם בסרבנים שהתפרסמו בתקשורת, והבנתי שהדבר הזה הוא אפשרי. בחרתי לסרב מטעמי מצפון בדרך המקובלת על ידי הצבא, דרך שתי ועדות מצפון, ולא דרך קב"ן, בגלל שאני רואה את עצמי חלק מהחברה וכפוף לחוקי המדינה, וגם אם אני לא מסכים איתם, אני חושב שלפחות אני צריך להתעמת איתם ולא להתחמק מהם. הוועדת הרר החליטה בפה אחד שהמצפון שלי מוטל בספק בגלל שהסירוב שלי הוא סירוב סלקטיבי, ולא נתנו לי על סמך זה פטור כללי משירות בצה"ל. הסירוב שלי, בגלל שהוא יהיה פומבי, אז עוד מלשה בבני 17, 18 ו-16, הם ייחשפו לזה וידעו שזאת היא אפשרות לסרב להתגייס, ושזה יהיה על סדר היום ציבורי. ההורים שלי הם שירתו בצה"ל, הם תומכים בי, הם עוזרים לי בכל מה שאני צריך. עדיין הם חושבים שאני עושה טעות בהחלטה שלי, אבל עכשיו שאני כבר רגע לפני, אז הם כבר מאוד מקבלים את זה. הם באופן כללי לא מתנגדים באופן מהותי למה שאני עושה. הם גם פתוחים ומקבלים את מה שאני עושה, ומבינים למה אני עושה את זה. וזה לא אישו בחברות בינינו. מאז שאני חזרתי לישראל, אני קיבלתי ליווי ותמיכה מפרופיל חדש, שעזרו לי להגיע לשתי הוועדות המצפון ולהגיע לאיפה שאני נמצא היום. אני גם דיברתי עם סרבנית שסירבה לא מזמן, והכינה אותי לקראת מה שמצפה לי בכלא. אני חושב שבגלל האמונה שלי בצדקת דרכי, אז שאני אצליח לעבור את זה.